זאת התחנת משטרה של ווימבלדון? משטרת בריקסטון. סליחה על ההפרעה, אבל אני קצת לא שקטה לגבי בעלי. אני מאוד מודאגת בעניין בעלי. ג'ון סמית. אני מרי סמית. ברברה סמית. ג'ון סמית, נכון, הוא נהג מונית. לא, מותק, אתה גר עם מרי בווימבלדון. גם. יש לך שני בתים? כן. אחד כאן עם מרי? כן. ואחד עם החברה שלך בבריקסטון? כן. רק שברברה לא חברה שלי. מה היא? סוסת מרוצים? היא אשתי. מה זה היה? אני אחד מההישגים הגדולים של הממשלה. סליחה? אני מובטל זמני, ואני שוקל קביעות. באמת? כן, השעות מאוד נוחות. אני עם המשטרה? חתיכת שקרן תחמן! מה זה איך אתה דבר אליי? מה אתה תגיד אליי? מה אתה שוטר? אתה אני לא מבין. מה אתה תגיד לי מה אתה? תגיד לי מה אתה מוגע לי? אני רשם לי להכיר מחורה שלך. אני רשם לי להכיר מחורה שלך. אני רשם לי להכיר מחורה שלך.